אחיות ואחים יקרים, חברות וחברי בני ברית, אני שמח לברך אתכם לרגל הוועידה ה-95 של ארגון בני ברית ישראל, ארגון שמאיר את הארץ באור יקרות. גם בארץ וגם בעולם היהודי, בני ברית זה שם נרדף לאחריות, למנהיגות, לערבות הדדית. ועל שלושה דברים כידוע עומד עולם בני ברית, על הצדק, על האחווה ועל האחדות. ודווקא בימים האלו, בהם הארץ רועדת מתחת לרגלינו, הצדק, האחווה ויותר מכל האחדות, חיוניים לנו יותר מאי פעם. ודווקא בימים הללו אנחנו זקוקים יותר מתמיד לגשרים, לחיבור, לחיבור המיוחד שאתם מביאים איתכם. תרומתכם הרבה למדינת ישראל היא מורגשת בכל זירה. החל מהקמה המקורית של הספרייה הלאומית, ספריית בני ברית. ועובר לדאגה לדל, לקשיש, ליתום, לאלמנה, למאבק לקליטת עלייה, למאבק בינלאומי בזכויותינו, להנצחה ושמירה על מורשת הציונות והמדינה. כמו שאתם יודעים, למשפחתי קשר עמוק עם בני ברית, שבא לידי ביטוי בהוקרה הדדית הן בתקופת סבי, הרב הראשי האשכנזי הראשון של מדינת ישראל, הרב יצחק אייזיק הלוי הרצוג זצ"ל, והן אצל אבי. הנשיא השישי של מדינת ישראל, חיים הרצוג, זכרו לברכה. אני גאה להיות ממשיכם באותה הערכה שאני חש לארגון החשוב שלכם, ותודה לכם, לך, נשיא בני ברית ישראל, דניאל גרץ, על שנים רבות של עשייה, לידידי אילן שחורי, יושב ראש המועצה האזורית תל אביב, של בני ברית ולכולכם, העוסקים בצורכי ציבור באמונה. בהצלחה, ויהיו ברוכים.